לא טוב, לא טוב. תזרקי. עוד אחד. לא, אתה תעמוד ככה, נכון? לא, לא. תוריד את הידיים. תקרב אליי. הקיצר, אני פותח לך את התחת. שנייה, זה לא משנה, אנחנו מקליטים, כאילו, אנחנו, אתה יודע, רואים רק את הרגליים, ידיים. כן, אני יודע. ידיים, ככה. ואז אני אומר לך, אני פותח לך את התחת כי יש לי סובארו. לא, מה פתאום? מה פתאום? לא, מה פתאום? יש לי מיצובישי. על מה מתערבים? בוא, על כסף? בוא על כסף. יאללה. אז כמה אתה שם? עכשיו את מוציאה את היד. 1, 2, 3. 50 שקל. כרטיס אשראי ודלקן. יאללה. ועוד כסף קטן. יאללה. יאללה, הלכנו. יושבים סתם מדברים, כאילו... מה אנחנו מדברים? זה לא משנה, אנחנו גם ככה לא... מה? לא תשמעו את זה. אתה צריך להתווכח. לא, את לא... תעשה תנועות עם הידיים. נכון, אבל אתה צריך להתווכח ככה. בסדר, תזרקי את העגלה, וזהו. את יכולה לזרוק את העגלה, ממי. תזרקי! כן. את פשוט מותק. שימו על חניה? אז אני ניצחתי. רגע, תשארי איפה שאת. לך תזרוק את העגלה. תעמדי. Смотри на небо, он тебе говорит. תביא את הכסף. זה העודף.